כשעוברים ליד בניין בית הספר למוזיקה באוניברסיטת תל אביב, בוקעים מתוכו צלילים ומקצבים. היום אנחנו נעצור ונראה איך זה נשמע מבפנים. הצלילים האלה הם הצלילים של בית הספר למוזיקה על שם בוכמן מטה, בית ספר שוקק ותוסס למוזיקה, למעשה בית הספר המרכזי להכשרת מוזיקאים במדינת ישראל, אחד הטובים מסוגו בעולם. כחמישית מהסטודנטים בבית הספר הם סטודנטים זרים שמגיעים לכאן מחול. הם מגיעים מיפן, קוריאה, סין, טיואן ועד ברזיל, ארגנטינה, והם עושים את הדרך הארוכה עד תל אביב כדי ללמוד כאן מוזיקה ברמה הגבוהה ביותר. ואיזה סוגי מחקר יש לכם כאן בבית ספר? מוזיקה היא עולם שלם. היא גם אומנות והיא גם שפה. וגם דיסציפלינה מדעית. והמחקר בעצם טמון בכל דבר שאנחנו עושים. החל ממחקר שאדם עושה לקראת הופעה, לקראת פרשנות של יצירה, לקראת העלאת פרויקט גדול, אלא שבמקרה כזה, במקום מאמר במגזין, תוצר הקצה הוא קונצרט, הרצאה, מופע לקהל הרחב, דרך גילוי של יצירות ויוצרים שנשכחו, ויש כאלה הרבה מאוד, ואנחנו עסוקים הרבה בגילוי של אוצרות כאלה, וכלה במחקרים במובן הכי עמוק של המילה, מחקרים של המוח, מחקרים של פרספציה, קוגניציה, תפיסה, המוזיקה כשפה, עולם שלם. ספר על פרויקט מולטיפיאנו. פרויקט מולטיפיאנו לקח קבוצה של פסנתרנים צעירים, מבטיחים, הטובים ביותר שיש לנו בקרב הסטודנטים והבוגרים, ושם אותם יחד לקבוצה שמנגנת בכל קומבינציות המקלדת האפשריות. פסנתר ארבע ידיים, שני פסנתרים בארבע ידיים, פסנתר בשש ידיים, שני פסנתרים בשמונה ידיים, ובעצם מאפשר ליצור מעין תזמורת של פסנתרנים. והפרויקט הזה זכה להצלחה בלתי רגילה, גם בארץ, גם בעולם, והוביל לסיורים רבים מהמזרח הרחוק ועד דרום אמריקה, שבהם היה לי הכבוד לנגן יחד עם הצעירים, מעל הבמות החשובות ביותר בעולם. של בית הספר, וככה זה נורא מפחיד לצאת פתאום לעולם אחרי תקופת הלימודים. ויש משהו שמשאיר אותך בתחום בעצם בלהיות בפרויקט גם כזה ייחודי, שיש אפשרויות להופיע ויש מקומות מאוד, מאוד שווים להופיע בהם גם בחו"ל וגם בארץ. משהו, א', זה משהו שהוא יוצא דופן בנוף מוזיקלי, וחוץ מזה שזה יוצא דופן ככה מבחוץ, יש משהו מאוד כיף ושמח נגן עם עוד שלושה פסנתרנים מעולים. במיוחד שאחד מהם זה המורה שלך האישי לפסנתר, שבשבילי זאת חוויה שבלתי רגילה. מה הפרויקט הזה מעניק לסטודנטים? הפרויקט הזה נותן לסטודנטים את מה שהם זקוקים לו הכי הרבה. וזה המיילג' וההתנסות על בימות הקונצרטים החשובות ביותר בעולם. איך לעשות ציור, איך לנסוע לחו"ל, להופיע לפני קהלים אמיתיים, ולא לפני קהלים של אמא, אבא או סטודנטיאלים. ובעצם ממסעות כאלה נבנה האומן המקצועי.